שלום לכולם, אנחנו עכשיו מקליטים את מזמור לחג הפורים שהיינו צריכים להקליט שבוע שעבר ולא הספקנו. אנחנו מתחילים מזמור כף ב' לתענית אסתר ולחג הפורים. למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד, אלי אלי למה עזבתני, רחוק משועתי, דברי שעגתי, אלוהי, אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל, בך בטחו אבותינו. בתחו ותפלטמו, אליך זעקו ונמלטו, בך בתחו ולבושו, ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם, כל רואי ילעיכו לי, יפטירו בשפה יניעו ראש, גול אל אדוני יפלטהו, יצילהו, יצילהו כי חפץ בו, כי אתה גוחי מבטן, מבטיחי על שדי מי עליך, הושלחתי מרחם, מבטן אמי אלי אתה, אל תרחק ממני, אל תרחק ממני, כי צרה קרובה, כי אין עוזר, סבבוני פרים רבים, אבי רבשן כיתרוני, פצו עליי פיהם, אריה טורף ושואג, כמיים נשפחתי, והתפרדו כל עצמותיי, היה ליבי כדונג, נמס בתוך מעי, יבש כחרס כוחי, ולשוני מודבק מלכוחי, ולעפר מוות תשפטני, כי סבבוני כלבים, עדת מרעים הקיפוני, כארי ידיי ורגלי, אספר כל עצמותיי, המה יביטו יראו בי, יחלקו וגדי להם, ועל לבושי יפילו גורל, ואתה אדוני אל תרחק, יעלותי לעזרתי חושה, הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי, הושיעני מפי אריה, ומקרני רמים עניתני, אספר שמך לאחי, בתוך קהל, בתוך קהל, הללך יראה אדוני, הללוהו, כל זרע יעקב כבדוהו, והורו ממנו כל זרע ישראל, כי לא בזה ולא שיקץ, עינו תעני, ולא הסתיר פניו ממנו, ובשבעו אליו שמע, מאיתך, תהילתי בקהל רב, נדרי אשלם נרד ירעב, יאכלו ענבים וישבעו,
יעללו אדוני דורשיו, יחי לבבכם לעד, יזכרו וישובו אל אדוני כל אפסי הארץ, וישתחוו לפניך כל משפחות גויים, כאות גויים, כי לאדוני המלוכה, ומושל בגויים, אכלו וישתחוו כל דשני ארץ, לפניו יכרעו, לפניו יכרעו כל יורדי עפר, ונפשו לא חיה, זרע יעבדנו, יסופר לאדוני לדור, יבואו ויגידו צדקתו, לעם נולד כי עשה. ואז אמוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. אז בסוף יש אומרים פיוט פורים פורים לנו, פורים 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 לנו, ברוך אשר בחר בנו. ואז יתגדל באותה מנגינה אפשר, כך אפשר לומר את הליל פורים. לגבי המזמור, מספר הערות ברשותכם. המזמור מדהים, מדהים ביותר. לפני תוכנו, קודם כל קראנו אותו באופן חגיגי שאופייני לחגים, וזה לא הטעם הסטנדרטי של התהילים. למשל, לא הבחנו את הערבי המוגרש, בגלל שאנחנו בתוך החגיגיות של המזמור, כמו שקורה בפסח ובעוד מזמורים. אחר כך יש את הנגינה הרגילה היותר, פחות חגיגית. אז זה עכשיו קראנו באופן חגיגי. דבר אחד. דבר שני, יש כאן את ה... צריך ללמוד את זה, שליח ציבור, ללמוד את המזמור ממש. כמו שלומדים מגילת אסתר בעיון, ככה צריך, אני מקווה שאתם לומדים בעיון, ככה צריך ללמוד את המזמור עצמו, איילת השחר, אני אומר רק ברפרוף, ראשי פרקים, זו אסתר המלכה, כן? יש כאן פסוקים גדולים מכל התהילים, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, זה כאן. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, זה כאן. אסתר אומרת, יחלקו וגדי להם, כלומר, דוד המלך אומר, כן, אבל יש כאן, אסתר מסתתרת כאן, גם פה, כן? יחלקו וגדי להם, ועל לבושי יפילו גורל. מה יותר מתאים מהמילים הללו לפורים, ובדיוק לפרשת תצווה, שזה יוצא בחלק גדול מהמקרים, בגדי, לבושי, יפילו, גורל, פור הוא הגורל. גם אם תרצו, פרים רבים, פורים כתוב במגילה בו״ב ובסוף המגילה בלי ו״ב, יש לזה סיבות, שיש כמה מצבים לקרוא את המגילה, כמה ימים. לקרוא את המגילה, אבל בלי משלוח מנות, אז זה פורים בלי ו״ב, כמו שאומר החשק שלמה, ויש פורים עם ו״ב שם ביום האמיתי, אם אתה קורא בי״ד, אז אתה גם קורא וגם משלוח מנות שולח. כן? אם אתה מקדים ל-11, כמו שיש במשנה, אז זה רק קריאת המגילה. ואסתר ממשיכה, הצילה מחרב נפשי, ביד כלב, היא קראה לו כלב, אחר כך קראה לו אריה. ועוד עניינים פה שמדברים, נדרשים על פורים עצמו. אז בעזרת השם שיהיה חג שמח וחשר. אמן.